מה קורה חברים, אני קיווי וברוכים בישהו לערוץ שלי. ובסרטו של היום אני אראה לכם שלושה גליצ'ים חדשים אחרי עדכון הבייקר DLC 1.36. שלושת הגליצ'ים האלה הם של תלבושות בעצם, ואני אסביר לכם במדויק איך לעשות אותם. אז בואו ניגש לשאר הסרטון. אוקיי, אז הגליצ' הראשון, מה שאתם צריכים לעשות זה להגיע לחנות בגדים או לפעמים מחליפים תלבושות בבית שלכם, ובעצם מה שאתם צריכים לעשות זה לשים עכשיו איזושהי מסכה מהבייקר DLC החדש ביחד עם קסדה. אז בשביל קסדה ניכנס להץ ונחליף, ואחר כך בעצם ניכנס ונשים ביחד את אחת המסכות של הבייקרס בעצם, ורואים שהם ביחד. ועכשיו מה שנעשה זה נלך לטלסקופ למטה וניכנס אליו ופשוט ניצח אחר כך, וכמו שאתם יכולים לראות הגליץ' עבד, ועכשיו יש לכם מין חצי קסדה כזאת עם המסכה ששמתם, וזה הגליץ' הראשון. אוקיי, אז עוברים לגליץ' השני. מה שאתם צריכים לעשות זה שוב פעם להגיע לחנות בגדים או לבית שלכם, זה לא משנה, והפעם ניכנס לטופס, וכמו שאתם יכולים לראות יש לכם הרבה דברים, וניכנס עכשיו לבייקר קאץ ונבחר אחד מהם, זה ממש לא משנה איזה צבע או משהו, פשוט תבחרו אחד. ואחר כך מה שנעשה זה נצא וניכנס לאינטראקשן מניו, ואחרי שעשינו את זה צריך להיכנס לבודי ארמור ולשים איזה בודי ארמור שאתם רוצים. ואתם יכולים לראות שעכשיו יש לנו תלבושת ממש מוזרה ומגניבה גם, אתם יכולים לראות ולשמור אותה, וזה הגליץ' השני. אוקיי, ועוברים לגליץ' השלישי. לצערי את הגליץ' הזה יכולים לעשות רק מי שיש פה את התלבושת של השוטר, ואם יש לכם אז מצוין. מה שצריך לעשות זה ללכת לטופס ולרדת למטה עד שאתם רואים Overcoat Blazers, ובעצם ללחוץ על ה-No Top, וכל שאתם יכולים לראות נעלמו שתי הזרועות מהתלבושת. אחרי שאני עשיתי את זה, זה שם לי פשוט את המצנח בגלל שהיה לי את התיק, את הדאפל בג, אבל זה לא משנה, אפשר אחרי זה להחזיר אותו. וזה היה הגליץ' האחרון. אז זהו חבר'ה, זה היה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. אם כן, אל תשכחו לתת בלייק. אם אתם חדשים בערוץ, אל תשכחו גם לתת סאב כדי להיות מעודכנים בכל סרטון חדש שיוצא. אל תשכחו גם ללכת לעקוב אחרי בטוויטר שלי ולהצטרף לקבוצות הסטים ולקרו שלנו, והקישורים נמצאים פה בדסקריפשן. אז זהו על היום חברים, אני הייתי קיווי, שיהיה לכם יום מצוין, ויאללה ביי.